בואו נפתור שאלה בזהות טריגונומטרית. אני רוצה, לפני שנתחיל, ניקח את התרגיל הזה, אחר כך נעשה מיד אחריו עוד תרגיל. אבל לפני זה אני רוצה לראות שאנחנו סגורים לגבי נוסחאות כפל מקוצר. בסדר? יש לנו A ועוד B בריבוע, זה A בריבוע ועוד שני AB ועוד B בריבוע. בסדר? אבל הרבה פעמים אנחנו מבטאים משהו ברביעית. למשל, שימו לב, אם יש לי x בריבוע ועוד y בריבוע, וכל זה בריבוע, מה יקרה פה? ה-a עולה לי בריבוע, זה x ברביעית, ועוד 2 כפול a כפול b. כן? זה ה-a וזה ה-b. ועוד b בריבוע. מי זה b? זה y בריבוע. y בריבוע בריבוע זה y ברביעית. בסדר? צריך להיות מיומן בדברים האלה, כשרואים ברביעית, לדעת זה בריבוע בריבוע. חזקה בחזקה, איך אגב, אנחנו לא מחברים, אנחנו מכפילים, כשיש חזקה בחזקה. באיזה ביטוי אני אלך? לא משנה. אני יכול לקחת, לנסות להתעסק עם זה, אני רואה שאני נכנס לבעיה, פה זה קצת ביטוי סתום, אבל אני אראה לכם רגע משהו. את האחד הזה אני מאוד מנצל אותו. אני יודע שאחד זה סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע, כמובן אותה זווית. אלפא. בסדר? זה אחד. מינוס שני סינוס בריבוע, קוסינוס בריבוע. זה אחד. החלפתי את האחד בביטוי הזה. רגע, אם זה אחד, אז אני יכול להעלות אותו בריבוע גם. זה עדיין נשאר אחד. בואו נראה מה קורה אם אני אפתח עכשיו סוגריים. סינוס ברביעית אלפא. זה קרץ לי, למה זה חשבתי על לעלות בריבוע? בגלל הרביעית. בסדר? כמובן שהקדשתי לזה מחשבה. מקדישים מחשבה כמובן, זה לא בשלוף הדברים האלה. אבל משהו קורץ לי ברביעית ולכן הדבר הזה. אבל הקטע הזה של האחד להמיר אותו לסינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע, זה כן צריך לקפוץ לכם קצת, בסדר? איך ברביעית? אוקיי, אז נגיד, להקדיש מחשבה ולהגיד ברביעית. אני פותח סוגריים, זה A בריבוע ועוד 2 כפול A כפול B, זה A ו-B, ועוד B בריבוע, מי זה B? זה. קוסינוס בריבוע בריבוע מינוס, מה רשום פה? שני סינוס בריבוע קוסינוס בריבוע. אנחנו כבר שמים לב ששני הביטויים האלה, סליחה, שני הביטויים האלה מבטלים אחד את השני, ונשאר לנו סינוס ברביעית ועוד קוסינוס ברביעית, שזה אגב שמאל. עכשיו נעבור לתרגיל הבא. התרגיל הבא, אלה שני תרגילים מאותה חוברת, כמו שכתבתי בכותרת, מכינה מהנדסה, אבל החלטתי לעשות אותם ביחד, אז בואו נעשה את השני. הפעם, מה, איפה זה כתוב? סינוס בשישית, אלפא, ועוד קוסינוס בשישית, אלפא, אני מקווה שאני רואה את זה טוב. זה, רק רגע. כן. שווה ל-1 מינוס 3 סינוס בריבוע אלפא קוסינוס בריבוע אלפא. אוקיי, זה קצת מזכיר לי את התרגיל הקודם, כי סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע, אז אולי הייתי קופץ ואומרה, אני מכיר את זה, כי אני יודע ש-1, אני הרבה פעמים אני אמיר אותו לצורה הזו. מה נעשה איתו? אולי בריבוע. ואז אני אטפל בדבר הזה ואני רואה אני תקוע. כי פה יצא לי שני סינוס בריבוע, קוסינוס בריבוע, אם נעשה את זה כמו בתרגיל הקודם, יהיה לנו פה בעיה עם השלוש, וזה לא יצא לי שלוש ולא יצא לי מינוס. ואני מתבונן פה ואני מסתכל שש. שש, פה שלוש, שש, שלוש, שש, שלוש, אני שובר את הראש, ואז אני נזכר. זה נוסחאות שכאילו לא הרבה משתמשים בהן, אבל אנחנו צריכים לדעת שהיא קיימת. הנה נוסחאות. הכפל המקוצר מהשאלון של 5 יחידות, אבל יש לי גם את הנוסחה הזו שאנחנו ממעטים. הבינום של ניוטון, זה התפתחה משם. הנוסחות האלה של בשלישית, בסדר? אני לא זוכר, אני זוכר שיש בשלישית. יש משהו עם בשלישית. הולכים זורקים מבט, בואו ניקח את הנוסחה הזו, ונראה מה הנוסחה אומרת. בסדר? זה... אני אבטל את זה ונרשום את זה פה.
הנוסחה הזו אומרת, כמו שיש לי קודם, שהנוסחה בתרגיל הקודם, עשינו A ועוד B בריבוע, יש A ועוד B בשלישית. בסדר? אני אמחק את זה, לא צריך את המינוס, כי אני הולך להתעסק עם הפלוס. כל הדרך יהיה פלוס. זה מה שהנוסחה אומרת. את האחד הזה נפרק אותו בצורה הבאה. סינוס בריבוע, ועוד קוסינוס בריבוע. נכון? זה אחד. וקודם, זוכרים מה עשיתי, העליתי אותו בריבוע, זה עדיין נשאר אחד. מה דעתכם שאם אני אעלה אותו בשלישית, זה עדיין נשאר אחד. סינוס בריבוע ועוד קוסינוס בריבוע זה אחד, אחד בשלישית. זה אחד. ונוסיף את החלק, את הביטוי הזה שיש לידו, זה. עכשיו, אני אלך ואפתח את הסוגריים האלה לפי הנוסחה הזו. שימו לב, יש לנו A ועוד B בשלישית. זה A וזה B. מה הנוסחה אומרת? קח את A, תעלה אותו בחזקת 3. כמה זה סינוס בריבוע בחזקת 3? שיש לנו חזקה בחזקה, אנחנו כופלים. זה סינוס בשישית. סינוס בשישית, אלפא. ועוד 3. 3, אמרתי, 3 כתוב בנוסחה, אז אני ארשום אותו בנוסחה. קח את A, תעלה אותו בריבוע. מי זה A? זה סינוס. סינוס בריבוע, סליחה, זה. זה A וזה B, תזכרו. סינוס בריבוע, בריבוע, חזקה בחזקה, זה ברביעית. כפול, תכפיל אותו ב-B. מי זה B? קוסינוס בריבוע. פשוט ללכת לפי הנוסחה, להציב 1 ל-1. ועוד, 3. אני פה. כפול A. מי זה A? סינוס בריבוע. ותכפיל אותו ב-B בריבוע. B זה קוסינוס בריבוע, אז קוסינוס ברביעית. לאט לאט עם הנוסחה הזו, לכת אחד לאחד. והיא אומרת, קח את B, תעלה אותו בשלישית. אז כמו שעשינו סינוס בריבוע בשלישית, נעשה קוסינוס בריבוע, שזה B בשלישית, זה בחזקת 6. עוד קוסינוס בריבוע, קוסינוס בחזקת 6. מינוס הדבר הזה. נרשום את זה בעדינות, כי אין לי מקום, סינוס בריבוע, קוסינוס בריבוע. ויתרתי על האלפא. בסדר? אני רגוע חלקית כי יש לי סינוס בריבוע וקוסינוס בריבוע, אז לפי ההיגיון שלי כל זה הולך להתבטל כנראה. בואו נראה. סינוס בריבוע בשישית אלפא ועוד קוסינוס בשישית אלפא, שם אותם בצד. לזה ולזה אני הולך להוציא גורם שותף. ועוד 3. גורם שותף של סינוס ברביעית, סינוס בריבוע, זה סינוס בריבוע. למה אני עושה את זה? כי אני רוצה להחדיר לכם גם כיווני חשיבה. כמובן שאחרי שאני פותר את זה, אני עוצר, מתבונן, מה אני יכול לעשות, מה אני לא יכול לעשות. הרבה פעמים אני משתמש בנוסחות כפל מקוצר, בהוצאת גורם שותף, זה קורץ לי פה, פה 3, פה 3. אתם יודעים, אפילו אולי פה הייתי גם מנסה. לא יודע, מנסה. טוב, אם היה לי זמן, אז גם הייתי מתעסק בזה, אני לא רוצה למרוח את התרגיל יותר מדי. הוצאתי 3, במקום סינוס ברביעית, סינוס בריבוע, הוצאתי גורם שותף סינוס בריבוע, וקוסינוס בריבוע, קוסינוס ברביעית, זה יצא. אוקיי, זה הגורם שותף. נפתח סוגריים, מה נשאר לי? מהביטוי הזה, הוצאנו 3, הוצאנו קוסינוס בריבוע, הוצאנו סינוס בריבוע, נשאר סינוס בריבוע. ועוד. במקום הגורם הזה, 3 הוצאנו, סינוס בריבוע הוצאנו, ומפה הוצאנו רק קוסינוס בריבוע, אז נשאר קוסינוס בריבוע. מינוס 3 סינוס בריבוע קוסינוס בריבוע, זה. בואו נרשום את זה בצורה מסודרת, סינוס בשישית אלפא, אני לא נוגע בזה כי זה בסדר לי. פה בואו נסתכל, יש לי פה 3 סינוס בריבוע קוסינוס בריבוע. כפול הדבר הזה, מה זה סינוס בריבוע קוסינוס בריבוע? זה 1. אז זה כפול 1. אז אני משאיר אותו, וכותב את מה שכתוב לי בהמשך, סינוס בריבוע אלפא כפול קוסינוס בריבוע אלפא. זה וזה מבטלים אחד את השני ונשאר לנו הדבר הזה, שזה היה במקור אגף שמאל. בסדר? אז לקחנו את אגף ימין, פיתחנו אותו והגענו לאגף שמאל. זה הכל, אתם מוזמנים לשאול שאלות, בימים אלה נשמח לעזור לכם. כמו כן, תיכנסו לאתר קיבינימטיקה, תצפו בעוד פתרונות, ואל תשכחו לעשות לייק פה למטה, או להתחבר לערוץ, זה יהיה נחמד. יאללה, ביי.